אני חייב לשתף אתכם במשהו שעצבן אותי. חמאס חזר לשגר מרצועת עזה רחפנים, בלונים ועפיפונים לעבר ישראל. וראש הממשלה ושר הביטחון הגיבו בהזהרה שאם זה לא ייפסק, ישראל תגביר את הפעולה נגד האחראים. תגידו, אנחנו השתגענו, שוב מזהירים את חמאס מראש? זה בדיוק סוג הקונספציה שאסור לחזור אליה אחרי 7 באוקטובר. חמאס לא בודק הודעות לעיתונות, חמאס בודק אם ישראל פועלת או לא פועלת. וכשהוא מרגיש שהעולם לוחץ על ישראל, שיש דיונים על מתווים, הקלות ותהליכים, הוא מרגיש יותר בנוח לנסות אותנו. פשוט מאוד. רחפן, בלון או עפיפון זה לא צעצוע, זה בדיקה. האם אפשר להחזיר את הגבול לשגרה הישנה של יום קטן, אזהרה ישראלית ועוד סיבוב, או שלא? התשובה חייבת להיות לא. ישראל לא צריכה לפרסם לחמאס מראש מה היא אולי תעשה. היא צריכה לפעול באופן מיידי ונחוש נגד מי שמפעיל את האיום, ונגד התשתיות שמאפשרות אותו. חמאס צריך להבין דבר אחד. כל ניסיון לאיים על אזרחי ישראל יענה במחיר מיידי. לא מחר, לא אחרי הודעה, עכשיו.